היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. הסרטון הזה הוא הלק ג'ל, מתפשט, אבל לפני שאנחנו ניכנס אליו אני חייבת לחפור לכם קצת. לפני בערך 13 שנה שנכנסתי לתחום, היה לנו את הקישוט הזה, אבל הלק רגיל. היינו עושות משחקות עם כל מיני צורות, כי זה רטוב על רטוב, היינו עושות לבבות ופרחים וכל מיני משחקים של צורות. היום זה הרבה יותר קל, כי אז אני די נמנעתי מלעשות את זה, מאוד התלהבתי בהתחלה, אבל הייתי עושה את הדוגמאות רק על טיפסים. כי תכלס, בפועל, כשאתם יושבות מול לקוחה, זה לא מתייבש, זה לק, זה לא לק ג'ל, וזה רטוב על רטוב, וצריך לחכות עד שכל השכבות יתייבשו, ואז לשים מייבש לק, וברוב המקרים היא הייתה מגיעה לרכב, וזה כבר היה מתקלקל לה. אז לכן הייתי פחות התחברתי לזה בגלל שזה לק. היום יש לנו את הלק ג'ל, והרבה יותר קל ופשוט לעשות את זה, כי משהו בעצם רטוב, אני מכניסה למכונה, והוא מייבש לי את זה, ומעל טופקוט. אני כל יום מקבלת הודעות מבנות על פרישה בתחום ונמאס להם ולא הולך להם, אם זה בגלל ההוצאות הרבות שאין להם מספיק לקוחות לגמור את החודש, אם זה בגלל בעיות בעבודה, אם זה בגלל לקוחות שלא חוזרות. וחשוב לי, תמיד חשוב לי לומר את האמת, כי לקוחה לא יודעת אם יש לנו איזשהו מוצר או חומר שהוא לא בסדר. היא פשוט לא חוזרת, וכשאני יושבת כאן ומספרת ואומרת דברים, חשוב לי תמיד להיות אמיתית ולהגיד את האמת. נכון, יש דברים שאנחנו צריכות, אבל יש גם דברים שאנחנו לא צריכות על השולחן, ואת זה אגב אני אגיד את זה בכנס, זה הרבה סטיגמות שאני אנפץ גם לגבי חומרים. ויש גם הרבה דברים שיש לנו על השולחן, אבל אנחנו לא יודעות. וזה מתקשר לג'ל לק המתפשט. אז כן, יש גם ג'ל לק מתפשט למחירה, נכון. אבל אני חושבת שתמיד צריך להגיד את האמת. יש גם לק ג'ל מתפשט אצלך על השולחן. יש לי כאן הרבה מאוד ג'לים. בזמנו קניתי מהרבה מאוד חברות. ויש לי כאן ג'לים שאני באמת צריכה לעשות סדר בהם, שאני כבר לא משתמשת. אתם רואות את הבקבוק, הוא ישן, הוא גמור, הוא דליל ברמות. אנחנו לא שמות לק ג'ל דליל על הציפורניים, זה ברור. אבל מצאתי שהדלילות שלו מתאימה לקישוט של הלק ג'ל מתפשט. מה זה אומר? זה אומר שאני לא צריכה לרוץ ולקנות לק ג'ל מתפשט, כי יכול להיות שיש לי כאן. אם קנית מאיזושהי חברה לק ג'ל והוא היה לך דליל מדי, הוא לא טוב לך, אל תזרקי לפח. תנסי לעשות איתו את הקישוט, אולי זה יהיה בסדר. אני מצאתי עם הג'ל הזה שהוא מאוד דליל והוא גמור, ממש נשאר בו ממש מעט, אבל הצלחתי, כמה אני צריכה כבר, כמה טיפות בשביל לעשות את הקישוט, ויש לי כאן הרבה מאוד, אני צריכה לעשות סדר, יש לי כאן הרבה מאוד ג'לים ישנים שאני כבר לא משתמשת בהם, אבל מחוסר זמן לא יצא לי לסדר אותם. אבל התחלתי לבדוק, כי בסך הכל, מה זה לק ג'ל מתפשט? את צריכה אותו מאוד דליל כדי שתשימי נקודה והוא מתפשט. זאת אומרת שאני צריכה אותו דליל, אני לא צריכה אותו סמיך. אז זאת האמת, זאת האמת שלי. במקום לרוץ ולקנות, למי שאין מספיק כסף, למי שבתחילת הדרך, למי שכבר כל השולחן שלה עמוס בקישוטים ואין לה מספיק לקוחות, לבוא ולקנות עוד חומר, עוד מוצא, כי אין סוף לקישוטים ואין סוף להוצאות של הכיס שלך. אז יכול להיות שיש לך את הג'ל הזה אצלך ואת אפילו לא מודעת לזה. אז אני הולכת להדגים לכם, גם עם הג'ל החדש, המתפשט, וגם עם ג'ל ישן, שתראו שזה עובד, ולמי שאין, לא צריכה ללכת ולהוציא כסף. עוד דבר אחד נזכרתי, מי שעוקבת אחריי בערוץ וזוכרת שלפני כמה חודשים העליתי כאן סרטון של סברובסקי גרוס, מאוד התלהבתי, זה היה כזה קיט עם בקבוק שבפנים היה סברובסקי גרוס מעורבב עם ג'ולים, אבל הג'ולים היו פחות נראים, אני ראיתי את הזוהר ומנצנץ ווואו איזה יפה וזה, ואפילו צילמתי שתי לקוחות שעשיתי להם ופשוט הכברתי לקראת הסוף, כי מה מסתבר? מי שלא יודעת מה זה ג'ולים, אלו במקרה צבעוניים, אתן יכולות לראות בטורקיז, הם כאלו קטנים מאוד, אבל הסברובסקי שאני פתחתי, שני הקיטים, היה אחד ג'ולים שקופים והשניים ג'ולים בכסף. נגיד במקום טורקיז זה היה בכסף. אבל אנחנו יודעות, המקצועיות מאיתנו, שג'ולים מאבדים את הצבע.
הצבע שלהם לא נשאר והם הופכים לשקופים. ואז מה שקיבלתי על הציפורן זה מעט סברובסקי גרוס והרוב היה ג'ולים. וזה מאוד הצבן אותי, כי אני ציפיתי לקבל תמונה אחרת, ציפורן אחרת. כי זה היה מהמם, זה הרבה יותר יפה מהאבנים, כי הסברובסקי הוא גרוס. והוא היה פשוט מדהים, אבל לצערי הוא היה כל כך מעט יחסית לג'ולים, זה כאילו הרבבו לי את משהו טוב עם משהו לא טוב, וזה הצבן אותי מאוד. והעליתי סרטון ואמרתי, כי הייתה איזו היסטריה על הסברובסקי, אני, תקשיבו, אני לא יודעת, אולי יש בנות שנהנות וקונות את זה, אני אישית לא אהבתי, לא אהבתי את התוצאה הסופית. אני חושבת שהם לא היו צריכים לשים את הג'ולים, אני חושבת שהם היו צריכים לשים את הסברובסקי, להרים את המחיר יותר, כי מן הסתם סברובסקי יותר יקר, ולתת לנו להחליט אם אנחנו יכולות לקנות את זה או לא לקנות את זה, אבל לא לערבב לנו אחד בתוך השני. זה מזכיר לי כל כך, אתם יודעות, כל כך הרבה דברים מהעבר. אני זוכרת שהתחלתי לעבוד והתחלתי ככה ללמוד לצייר, הייתי הולכת והייתי קונה צבע לציור, צבע לציור שנראה ככה, או בבקבוקים כאלו, צבעי אקריל לציור, שמכרו את זה בקופסה כזאת, ואחרי שימוש אחד זה היה מתייבש, ואני זוכרת שהיינו הולכים לסדנה, והיא הייתה אומרת לנו, שימו מעט מים לדלל את זה, זה פשוט לא היה מחזיק בזה, והם היו גובים מאיתנו 10 שקלים על הקופסה הזאת, וזה כל כך הצבן אותי, מה שאין לא פה ולא פה. לכן אני לא מסוגלת, אני לא מסוגלת, ברגע שאני נתקלת במוצר שמביאים לי, ואני מרגישה שהוא לא טוב, שהוא לא אמיתי, שזה לא נכון, שאנחנו עלולות להפסיד לקוחה בגלל השטות הזאת, אני ישר אומרת, ענת, בואי לצלם סרטון. ואני באמת העליתי את הסרטון הזה על הסברובסקי. עכשיו, יכול להיות שיש באמת, כמו שאמרתי, מקצועיות, שאהבו את זה וזה הספיק להם. אני אישית לא אהבתי, ולכן הייתי חייבת להגיד את זה. ולכן אותו דבר אני מרגישה בקשר לג'ל המתפשט. מי שאין לה כסף יכולה להסתכל אצלה על השולחן ויכול להיות שהיא תגלה אצלה לק ג'ל שהיא כבר לא משתמשת בו הרבה זמן והיא לא זרקה אותו, או שהיא קנתה איזושהי חברה מסוימת והוא מאוד דליל והיא לא יכולה להשתמש בו, יכול להיות שזה יעבוד לה. ורק בשביל זה, רק בשביל שהיא לא תוציא עוד שקל מהכיס סתם, רק בשביל זה הסרטון הזה, כי אני לא התכוונתי לעשות את הקישוט הזה, כי הוא קישוט כל כך פשוט, כל כך פשוט, שכאילו אין פה משהו מורכב להראות, אבל אני כן אראה לכם כמה דוגמאות וכמה דברים שאני עשיתי, אבל מה שהיה חשוב לי זה להגיד לכם את כל החפירה הזאת. אז אני מאוד מקווה שנהניתם, אני מאוד מקווה שהועלתי לכם, ויאללה בואו נעבור לסרטון. אז מרחתי לק ג'ל פעם ראשונה והכנסתי למכונה והוצאתי, ואני מורחת עוד שכבה ולא מכניסה למכונה, כי הקישוט הזה עובדים רטוב על רטוב. עכשיו אני לוקחת, כמו שראיתם מהג'ל הישן הזה, שהוא יותר נוזלי ופחות סמיך, ומתחילה לעבוד איתו רטוב על רטוב, לא להכניס למכונה. Thank you.
הזה הולך למכונה ליותר משתי דקות. בנות, אל תטעו, זה, יש כאן שכבה נוספת והיא רטובה ומתפשטת, והשתי דקות במכונה למי שיש UV היא לא מספיקה, צריך לפחות את ה, אני אגיד 4 דקות שיהיה בטוח, ובלד במקום חצי דקה, במקום 30 שניות שיהיה דקה. חשוב שזה באמת באמת יתייבש, אתן לא רוצות שזה יתקלף ללקוחה, כך שזה לא ייבוש רגיל, מומלץ לעשות ייבוש כפול. מה שנשאר זה רק לשים טופ קוט ולמכונה. טוב, אז אחרי שראינו איך עושים את זה עם ג'ל שיש לנו בבית, שהוא בעצם יותר דליל, אני רוצה להראות לכם על הג'ל המתפשט. עכשיו, מאוד חשוב להשתמש בלבן, בלבן של הג'ל המתפשט. אני הייתי בטוחה שאני יכולה להשתמש רק בצבעים, ולשים לבן של ג'ל, לק ג'ל רגיל. אבל זה לא, אני צריכה למרוח. אבל אני לא רוצה לבזבז את הבקבוק, שתי שכבות, ושכבה אחת זה לא טובה, כי היא בעצם מחוררת לי אותה עם עם הצבע המתפשט. אז מרחתי שכבה אחת של ג'ל לק לבן, לא משנה מה יש לכם בבית, איזה חברה, ועליו אני מורחת את הלבן של המתפשט. אני מורחת שכבה, לא נדיבה, שכבה שאתן רגילות למרוח, כי זה בעצם הקישוט. ואז אני לוקחת צבע שאני בוחרת. אפשר לראות פה שאהבתי מאוד את הסגול, כי הוא יוצא פשוט פצצה. אני תמיד שמה כמות נדיבה. ואני לוקחת אותו, ואני אראה לכם שני סוגים מאוד מאוד יפים, למרות שהאפשרויות הן אינסופיות. אני לוקחת קצת, לא צריך הרבה, שמה נקודה מלאה בצבע ומושכת, וזה מתחיל להתפשט. אני מנגבת מכחול, לוקחת עוד נקודה, ובנקודה הזאת מושכת. אם אני לא אעשה את זה, אז פה יהיה לי פס לבן, ואז בעצם אני יכולה ליצור כל פרח שאני רוצה. אני אראה לכם כמה סוגים, עם ציור למעלה ובלי ציור. הפרח הזה זה בעצם סיבובים. פה אני רוצה להבות את זה שזה יתפשט יותר, אז אני לוקחת יותר חומר. אבל כשאני מתחילה, אני מתחילה בנקודה קטנה קטנה, כדי שהמרכז יהיה קטן. והסגול, אני מתה. הסגול פצצה, ופה עוד אחד, נקודה גדולה, כי אני רוצה שהוא יהיה יותר עבה. ואני אמשיך הלאה, אני אעשה עוד מכאן. אני תמיד לוקחת עוד וממשיכה לצד השני. עכשיו אני אקח קצת, כי אני רוצה קטן יותר. נקודה קטנה, ואני אתחיל לקחת קצת יותר גדול. ואז בעצם אפשר לשחק עם כל כך הרבה. אני אקח פה גדול, כי אני רוצה פה גדול. בצורה כזאת, וזה הולך למכונה לשתי דקות. עכשיו פרח אחר עם המכחול שאני עושה בעצם ג'לים. אני עושה אותו בצורה קצת שונה, אני אקח עוד טיפה מהצבע. ואני מורחת את השכבה של הלבן, הג'לה, כשמתפשט. ואני עובדת עם המכחול הזה.
אני אפתח אותו טיפה, אני אקח צבע, אני אשים, אלחץ ואמשוך. ואז אני מקבלת פה את הנימים הקטנים של העלים. לשים, ללחוץ. וכשאני לוחצת ומושכת, אני מרימה טיפה את המכחול שזה יהיה יותר דק. לוחצת, מרימה ומושכת. לא צריך לדייק, לא צריך כישרון לזה. כל אחת יכולה להגיע לתוצאות מהממות. לוחצת ומושכת דק. עוד אחד. בינתיים זה עושה את העבודה וזה מתפשט בצורה מהממת. אני אחכה כמה דקות שזה יתפשט. אתן יכולות לראות בעצם לאן אני מגיעה למצב כזה. מה שעשיתי, שמתי אחרי זה טופקוט אחרי ייבוש במכונה וציירתי מעל בג'לט ציור לבן. אני אכניס את זה גם למכונה לשתי דקות. מה שיפה בקישוט הזה, באמת שלא צריך שום כישרון ולא צריך להיות מדויקים. פה לקחתי את הצבעים שמתפשטים, יש גם את השחור, ורוד בהיר יותר. פשוט שמתי נקודה ומשכתי, ואתן יכולות לקבל המון המון צורות. כאן זה עם נקודות. אז זה אני מכניסה למכונה, אני אוציא את הראשון שעשיתי. טופקוט מעל, וזה נראה פשוט מדהים. אני גם פה אצייר בג'לט ציור לבן, למרות שאתן יכולות לסיים את זה בצורה כזאת שזה גם מאוד יפה. אני מורחת טופקוט ואז אני מציירת את מה שאני רוצה. בעצם אני הולכת קצת לתחום, קצת לשחק עם זה ולמכונה. הכל מאוד מאוד דק, כמו שאתן רואות, אין צורך לספר אותו ולקצר אותו, הוא בדיוק מותאם לציורים מאוד עדינים ומאוד דקים. ואני מתחילה, אני לוחצת עם הנקודה וממש כמעט באוויר אני מושכת, כדי שזה יהיה עדין ודק. לא צריך פה לדייק, זה כל היופי, בדיוק כמו עם הג'ל שהתפשט. כל היופי שזה בצורה כזאת, אפשר להבין בדיוק מה זה. זה תוספת קטנה ולפעמים היא יוצאת מאוד יפה. קצת נקודות במרכז. וגם מלמטה. וזה הולך שוב למכונה לשתי דקות וטופקוט מעל. וגם את זה אני יכולה לצייר, אני יכולה להשאיר את זה ככה. למכונה לשתי דקות ולאחר מכן טופקוט.
זהו, אז זה יצא מהמכונה, ופשוט קישוט מהמם. זה הקודם, ולמי שיש בבית, לק ג'ל שהוא יותר דליל, באמת יכולה לשחק עם זה, ולהגיע כמעט ליופי שנמצא בג'ל המתפשט. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, ונתראה בסרטונים הבאים.